Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war.
אני פותח את הישיבה השביעית של המשפט. היועץ המשפטי ממשיך בנאום הפתיחה שלו. אמשיך במקום שהפסקתי בפרק הרביעי, הפתרון הסופי של בעיית היהודים. במקרה אחד לא הסתפק משרד החוץ הגרמני בתשובתו השלילית של סגנו של איישמן גינטר. הוא פנה אליו אישית בעניין אנדרי מיכאליס, שהיה נשוי לנתינה שוויצרית. משרד החוץ הגרמני הודיע כי מטעמים פוליטיים דחופים יש להיענות לבקשה להציל יהודי זה עקב החשיבות שנודעת לאבי האישה במחוזו בשוויץ בשל יחסו ההוגן כלפי גרמניה. תשובתו האישית של איישמן, אני מצטט: לאחר שבדקתי העניין מחדש, אינני יכול לצערי עקב שיקולים עקרוניים להרשות ליהודי מחוסר הנתינות מיכאליס לצאת לשוויץ. דוגמאות כאלה נגיש לכם לרוב. נוכיח כי הוא טיפל בכלל ובפרט, בכל ריכוז יהודי, בכל יהודי בודד שנזדמן לו לעסוק בו, ותמיד במגמה אחת, המוות. כאשר חיפשו הגרמנים למנות קומיסר צרפתי בממשלת לבל לטיפול בעניין היהודים, נשאל איישמן על מועמדותו של דיפתי דקלם. משרדו של איישמן השיב כי איש זה נראה מתאים ביותר לתפקיד, שהרי אביו היה אותו קצין צרפתי שאסר בשעתו את דרייפוס. משרד החוץ השוודי ביקש להציל 30 יהודים נורווגים שנולדו בשוודיה על ידי כך שתוענק להם הנתינות השוודית. הרי גם הם בני אדם מסכנים אלה, הסביר נציג השגרירות השוודית באוסלו לאיש הגסטאפו. תשובתו של איישמן, אני מצטט: יש לסכל מאמצים אלה, ובדעתי להכניס גם את היהודים הללו בכל ההקדם וללא כל התחשבות במסגרת הפעולות היהודיות הכלליות. משנודע לו כי כומר שוויצי פרסם ספר ובו רשימות על גורל יהודים במחנות האיסוף בצרפת, הורה להרחיק אנשי כמורה ממחנות הגירוש. אנו נוכיח לכם כמה תשומת לב ודאגה הקדיש איישמן לסתימת כל פרצה אפשרית דרכה יכול היה להסתנן אפילו יהודי בודד אחד מרשת המצוד. אופיינית היא הפנייה הדחופה של משרד החוץ הגרמני אליו בעניינו של מריו ססון מזגרב, הנשוי לאישה גרמניה נוצרייה, אשר 3 אחיה שירתו בצבא הגרמני בחזית המזרח, ואילו הוא שולח לאושוויץ. והתחשב במצבה הנואש של האישה הגרמניה, נתבקש איישמן להעביר את ססון לגרמניה ולאפשר לו להתאחד שם עם משפחתו. איישמן השהה תשובתו זמן רב עד שיכול היה משרדו להודיע כי ססון אינו עוד בחיים. כאשר דנקר שליחו בצרפת נתקל בקשיים להשיג רכבות למשלוח לאושוויץ, הספיקה פנייה אישית לאיישמן והדבר הוסדר. ב-1944 כבר היה ידוע באירופה מה נעשה ליהודים בשטח הממשל הגרמני. מספר יהודים הכלואים במחנה וסטרבורג בהולנד, המיועדים להישלח לאושוויץ, קיבלו בהשתדלות קרובים וידידים בשוויץ פספורטים של כמה ארצות, כהונדורס, פרו, סן סלבדור ואחרות,
אשר זיכו אותם לצאת את אירופה. בפקודתו של איישמן עוכבו הפספורטים, אך נשאלה השאלה כיצד להסביר לשלטונות שווייץ את העובדה שמכתבים רשומים אשר נשלחו משם לא הגיעו לתעודתם. הדואר השוויצי אף תבע פיצויים על כך. של איישמן ציווה, דואר גרמניה יודיע לדואר שווייץ שהמכתבים הלכו לאיבוד עקב פעולת אויב. אין לשלוח המכתבים בחזרה, אין לשלם פיצויים על אובדנם. לעתים נראה אותו ואת מחלקתו אפילו חורגים מתחום ההסוואה החמורה ומדברים גלויות על ההשמדה, לפחות במידה שמדובר על חילופי דברים בתוך חוגי הממשל הנאצי. לסגן המנהל הכללי של משרד החוץ לותר, שהפנה תשומת ליבו לתלונות אשר נתקבלו על הצעדים שננקטו כלפי היהודים, השיב משרדו של איישמן לאמור: מקום בו מבקעים עצים, שם נופלים שבבים. האויב ינסה תמיד במידת יכולתו להגזים בתיאור האמצעים שננקטו נגדו כדי לעורר רחמים ובתקווה שהדבר יופסק. מאז החילונו בפעולה מוגברת נגד האויב היהודי, הרי הוא מנסה על ידי מכתבים אנונימיים כמעט לכל מוסדות הרייך להימלט מן הגורל המגיע לו. עד כאן. למותר להזכיר כי אויב יהודי זה היה אוכלוסייה אזרחית חסרת מגן שכללה תינוקות, ילדים, נשים וזקנים. הגורל המגיע היה רצח. אנחנו נראה את מאבקו של איישמן בדיפלומטים הגרמנים עצמם, בשלטונות באזורי הכיבוש שלא שיתפו פעולה או שלא עשו כל חפצו. נראה את זעמו על הפקידות האיטלקית שסיכלה במקרים רבים תוכניותיו, את חרון אפו על דנמרק שהבריחה במבצע אצילי רב סיכון את יהודיה לשוודיה, את מאבקו עם כל ממשלות הארצות הכבושות למען יטו כתף למלאכתו. כאשר התערב האפיפיור בעצמו לטובת יהודי רומא שנאסרו כדברי משרד החוץ הגרמני ממש תחת שילוחם, נשארה הפנייה מעל. היהודים שולחו לאושוויץ. אך בכל פועל הדמים שלו אין עוד פרשה מזעזעת ומחרידה כפרשת 1,000,000 ומעלה מילדי ישראל שדמם נשפך כמים בכל רחבי אירופה. הפרדתם בכוח מאימותיהם המנסות להסתירם, רציחתם כשהם נזרקים ממכוניות מסע במחנות, קריעתם לגזרים לעיני האימהות, חבטת ראשיהם הפעוטים בקרקע, זריקתם באוויר ותפיסתם על חוד הפגיון, הם פרקי הזוועות האיומים ביותר בכל פרשת הדמים. תשמעו עדויות על מעשים שלב אנוש מסרב להאמין בהם. תשמעו על פעוטות שנזרקו דרך חלונות בית חולים כשלא נענו להוראה לרדת למפקד. נגיש לכם את ההוראות שהוציא אייכמן ומשרדו למשלוח הילדים. ההוראה אמרה כי את הילדים יש לחלק בין המשלוחים המיועדים לאושוויץ.
ילדים בני 14 נחשבו לעצמאיים לצורך הוראת המשלוח למחנות ההשמדה. ואין לדעת גורל מי היה מר יותר, המתים או המתחבאים בכל מחבוא ובכל נקיק, החיים בפחד מתמיד מפני הגירוש, אלה שהתקיימו בחסדי שכנים נוצרים אשר הסכימו להצפינם. ילדים היו חוזרים ממוסדות לימוד ומחסה שהקהילה ארגנה בעבורם, רק בכדי לגלות שדירת הוריהם ריקה, כי הם נשלחו באקציה למצוא את מותם, וכי הדירה נכבשה בינתיים על ידי תושבים אחרים. תשמעו עדויות על עוללים רכים שאימותיהם ימצאו אותם לגופן בתוך תאי הגזים, ולכן לא הורעלו במקום, עד שבאו התליינים וזרקום חיים לכבשני האש או לקברים המוכנים. ילדים אומללים אלה שחיו במשך שנים בפחד מפני היעלמות כת הרובה על דלת הבית, שהוריהם שלחום ליערות לנסות להצילם, שלימדום להחניק דמעותיהם והנחתם כי הילד הבוכה היה נורא במקום, שציוו להם להתכחש למוצאם ולהעמיד פנים כנוצרים, שראו את אבותיהם סופגים הצלפות מגלב לעיניהם, שבפניהם היה נערך הוויכוח בין התליינים מי רצח תחילה, האב או הילד, שהלכו לקראת הקבר הקרוי כששפתותיהם ממללות שמע ישראל. פעוטות ונוער אלה, שלמרות כל צעדי הייאוש וכל תחבולות המחבוא היו נופלים לבסוף לידי מבקשי נפשם, הם תוך תוכו של כתב האישום. אותן חנות פרנק וגוסטבו דרנגר ומיליון אחרים, אוצרות גנוזים של זיו עלומים, של תקוות חיים ויצירה, הם היו עתיד העם היהודי. מי שהשמיד אותם, את עם ישראל ביקש להשמיד. אנחנו נגיש לכם תמונותיהם של כמה ילדים אלה. נפוחי הרעב, המבוהלים והנתקעים שהאימה קפאה בעיניהם. נראה לכם את צילומי גוויותיהם הכחושות, מוטלות לעגלות זבל. את תמונות הפעוטות המופקרים על פתח מתקני ההשמדה. אולי יעלה בידינו להעלות תיאור חיוור של השבר הגדול קיים אשר פקד את בית ישראל. לא ייפלא כי משרד החוץ הגרמני העביר לידיעתו של איישמן את האזהרה ששודרה ברדיו לונדון כי האחראים לרצח במחנה אושוויץ יועמדו לדין. אפילו על סף ההתמוטטות של גרמניה באפריל 1945, באווירה של דמדומי האלים, כאשר סגרו עליה בנות הברית ממזרח, ממערב ומדרום, עדיין התבטא איישמן בפני איש הצלב האדום כי אין ליבו שלם עם השיטות ההומניות יותר שהימלר שקל אותה שעה כלפי היהודים. היפלא כי באותם הימים אמר לאחד מעוזריו הקרובים שהוא מוכן לאבד עצמו לדעת וכי בשמחה יקפוץ לקבר לאחר שהצליח להשמיד 5 מיליון יהודים. גם בכך הוא זהה עם רבו היטלר, שאמר אף הוא כי ימות בלב שמח ביודעו את ההישגים הגדולים של גרמניה ותרומתה להיסטוריה. במלחמה הגדולה נספו גם מיליונים רבים של לא יהודים.
לא נבוא לפסוק כאן במשפט זה אילו מפעולות האיבה היו מותרות ואלה היו אסורות לפי כללי המלחמה של המשפט הבינלאומי. אך יאמר ויודגש בכל לשון של הדגשה כי השמדת עם ישראל לא הייתה קשורה בכל פעולה מלחמתית וכי אין לדמותה להפצצת ערים, למלחמת צוללות או כיוצא באלה, באשר הללו היו פעולות מלחמה ובין שקשרות או פסולות היו, ובדבר זה לא נפסוק כאן, הן נעשו בקשר ולמען המלחמה. השמדת היהודים לא היה לה עניין למאמץ המלחמה של גרמניה ובנות בריתה. ההשמדה בוצעה בשעת המלחמה, כשעשן המערכה מחפה ומסתיר את מעשי הזוועה, אך לא למען ולא לצורך המלחמה. זו הייתה פעולה נפרדת ומיוחדת לעצמה, שניתן לבצעה ביתר קלות, ביתר נוחות, בפחות התערבות מצד גורמי פנים או חוץ בשעת המלחמה, כשאפשר היה להסוות הדברים ולכסותם במעטה של מאמץ מלחמתי. ואומנם גם במסמכים הנאצים עצמם הדנים בהשמדת היהודים ובהנמקת ההחלטה לפעולה זו לא נמצא זכר לכך כי הדבר נעשה לקידום פעולות האיבה. נהפוך הוא, אם היו מבין מנהיגי הנאצים או עושי דברם שביקשו לדחות את הפתרון הסופי לזמן מה, הם עשו כן רק בהסתמכם על הצורך לנצל את כוח העבודה היהודי בשעת המלחמה. נגיש ראיות להוכחת טענה זו, ובשלב זה אזכיר רק אחת. כאשר פלש הצבא הגרמני לברית המועצות, ניתנו הוראות להשמדה מיידית של היהודים על ידי עוצבות המבצע. נראה עוד כיצד בוצעו פקודות אלה. אך בדוח מספר 81 אנו קוראים את הדברים הבאים, אני מצטט: יש להזכיר כתופעה יוצאת דופן גילוי קולחוזים יהודים. בין קריבוי רוג לבין דניפרופטרובסק קיימים קולחוזים יהודים המורכבים לא רק ממנהלים יהודים, אלא שכל כוח עבודתם יהודי. מצאנו כי הללו הם בעלי אינטליגנציה נמוכה, ולכן הועברו על ידי ההנהגה הפוליטית לעבודת האדמה. יחידת מבצע 6 החליטה במקרה זה להימנע מלהרוג בירייה יהודים אלה, בכדי לאפשר להם את המשך עבודתם, והסתפקה בכך שחיסלה את ההנהגה היהודית והחליפה אותה באוקראינית. עד כאן. למען קידום מאמץ המלחמה הפרה עוצבת המבצע את ההוראה והותירה מספר יהודים בחיים. יתרה מזאת, אמצעי תובלה היו גורליים למאמץ הצבאי של גרמניה, ובפרט כשנתפרסה החזית במזרח, בדרום ובמערב. אך בשעה שהצבא היה זקוק לכל קרון ולכל קטר, וכשהורגש מחסור חמור באמצעי תחבורה, עוד נמצאו הרכבות למשלוח למרכזי ההשמדה. ובעוד שהחזית שבעה לכוח אדם, נמצאו היחידות הדרושות למלאכת הכיליון. מפעל ההשמדה צריך היה להישמר בסוד, וזאת עקב כמה סיבות. ראשית, כדי להוליך שולל את הקורבנות עצמם ולהניעם להאמין כי רק למחנות עבודה הם מובאים. עוד נראה כמה סידורים מחוכמים עשו הנאצים להסוות את קרוניות הגז כאילו בנייני מגורים הם, להתקין תחנת רכבת מדומה בטרבלינקה כאילו רק צומת מעבר היא למקומות אחרים. ואפילו בפתח מחנה אושוויץ כתבו Arbeit macht frei, לאמור העבודה משחררת.
לשם קידום מגמת ההסוואה נצטוו כלואי המחנות לכתוב גלויות לקרוביהם כי שלום להם. והגלויות היו מגיעות לאחר שכותביהם כבר עלו מזמן במשרפות האש. אך הדבר פעל כמובן להרגעה רגעית, עורר אשליה, דיכא רצון התקוממות, שהרי התברר כביכול כי המגורשים עודם בחיים, וכי סיפורי הבלהות על השמדה אולם אינם נכונים כלל. שנית, צריכה הייתה ההסוואה להסתיר מעיני העולם את אשר התחולל. לפיכך ציווה הפירר כי בכל הנוגע לפעולות אלה יישאר הכל סוד כמוס, ואיש לא ידע יותר ממה שדרוש לו לביצוע תפקידו, וכי ההודעות הנוגעות לדבר תועברנה רק סמוך לביצוע ממש. מפקדת הצבא הגרמני הורתה כי אין להשתמש במילים העברה למזרח או גירוש, ובמקומן יבואו הביטויים משלוח לעבודת כפייה. גם בגסטאפו עצמה שררה אווירה של סודיות והסוואה. אך הסוד לא יכול היה כמובן להישאר כמוס לאורך ימים, ובפרט לאחר שחוג קושרי הקשר, המתכננים, המבצעים והנוגעים בדבר, הלך והתרחב עם התרחבות מעגל ההשמדה. לא רק אלפי המשתתפים בעוצבות המבצע ידעו את הדבר, אלא גם נושאי מכתבים שהיו צריכים להחזיר דואר אשר בעליו לא נמצא, פקידי מרשם תושבים שהיו צריכים למחוק את המגורשים מן הספרים, רבבות חיילים שחזרו מכל החזיתות, כך שלבסוף הקיפה הידיעה בדרך זו או אחרת מיליונים רבים רבים בעם הגרמני. מפיו של איישמן עצמו נשמע כי תחילת היו ההוראות להסוואה, התרנום, וכי דבר ההשמדה הוחזק כסוד חמור של המדינה. אני יודע רק זאת, הוא אומר, כי לקראת הסוף, שנים 43, 44, 45, אם אשתמש בביטוי קצת מוגזם, כבר צייצו זאת הציפורים מכל הגגות. בנאום עידוד והערכה גדול, אשר נשא הימלר למפקדי אס בפוזנן ב4 לאוקטובר 1943, תוך קילוסים ודברי שבח לאומץ הלב, גדולת האופי ושאר סגולות העיקר של אנשיו, הוא אמר, אני מצטט, כאן אדבר לגמרי גלויות על פרק קשה במיוחד. ואיננו נדבר על כך גלויות, אף כי בפומבי לא נעשה זאת לעולם. אני מתכוון לגירוש היהודים, להשמדת העם היהודי. זה קל לומר, אך רק כמה מהנמצאים כאן ידעו מה פשר הדבר כשמונחות יחדיו 100 גוויות, 500 גוויות, 1,000 גוויות מונחות זו ליד זו. לעמוד בכל אלה ולהישאר הגונים, זה הקשה אופיינו. זהו דף תהילה של ההיסטוריה שלנו, אשר מעולם לא נכתב ולעולם לא ייכתב עליו. עד כאן היינריך הימלר. וכך ראה מנהיג העם הגרמני את גדולת עמו, שראוי בכל זאת להצניעה ולהחזיקה בסוד. בינתיים נתגלה הדבר. מה שהנבלים הללו התגאו בו אינו אלא חרפת עולם. מה שהם עשו בסוד, בתקווה כי הרצח הגדול ביותר בהיסטוריה יישאר סוד כמוס, כל זה יסופר כאן בגלוי, יתגלה ויוקע לעין השמש. ועתה
נעקוב אחרי פועל הדמים של אדולף אייכמן בארצות השונות בהן עבר המשטר הנאצי כשבט זעם. פולין הייתה המדינה הראשונה אשר טעמה את טעמו המר של קרב הבזק הגרמני, כאשר 1.5 מיליון חיילים חמושים במבחר כלי המשחית, מוגנים על ידי מטריה ענקית של מטוסי קרב, מצוידים בכל אמצעי הקשר המודרניים, הסתערו על המדינה עם פרוץ מלחמת העולם השנייה. פולין הייתה שנואת נפשם של הנאצים מאז. היא הייתה ילידת חוזה השלום עם ורסאי, שהם ראו בו חרפה לעם הגרמני. היא חצתה בין פרוסיה המזרחית והמערבית וחלשה על גדיינסק. עובדות אלו היו מטרות מקובלות במערכת השיסוי הנאצית נגד השלמתה של גרמניה עם תוצאות מפלתה במלחמת העולם הראשונה, כל עוד חתרו הנאצים לשלטון. לאחר עלותו לשלטון הצליח היטלר להוליך שולל את מדינאי פולין בימים ההם, אשר נפלו במלכודתו כפרי בשל. עוד ב-34 הצליח לתקוע טריז בין פולין לצרפת, פיתה את הפולנים לחתום חוזה אי התקפה, וכל זמן שהיה היטלר עסוק בכיבושים ללא מלחמה במקומות אחרים, הניח לפולנים להאמין כי פניו לשלום עמהם. אולם מצב זה לא האריך ימים, והזעם הטאוטוני הופנה נגד פולין והתקפת הבזק ב-1 בספטמבר 1939. תורת הגזע הנאצית התייחסה לעמים הסלאבים כאל נחותי דרגה, שייעודם ההיסטורי לשרת עמים גבוהים ונעלים מהם. לפיכך הייתה זו מטרה מוצהרת של מדיניותם לדכא את העם הפולני ולבלי להרשות לו להתאושש. וזאת אמר היטלר לאחר הכיבוש באוזני המושל הכללי של פולין מטעם הרייך, פרנק. אני מצטט את היטלר: הממשל הכללי, הגנרל גוברנמן, ישמש רק כמקור לפועלים שחורים. הפועלים הדרושים לרייך יובאו מהממשל הכללי. יהיה רק אדון אחד לפולנים, הגרמנים. לפיכך כל נציגי האינטליגנציה הפולנית יושמדו. אנו נדאג לפולנים לבל יגוועו ברעב, אבל אין להם לעלות לדרגה גבוהה יותר. אם הפולנים יעלו אי פעם לדרגת התפתחות גבוהה, הם יחדלו להיות מקור כוח העבודה הדרוש לנו. הפחות בפועלי גרמניה ועיקריה צריך תמיד לעלות לפחות ב10% על כל פולני שהוא. עד כאן. זה היה היחס לפולנים. היחסם של הנאצים ליהודי פולין היה גרוע שבעתיים. הללו פשוט הפכו הפקר. במידה שהיו בכלל חילוקי דעות בין הממשל הכללי לבין משרד הביטחון הראשי של הרייך בדבר היחס ליהודי פולין, נגעו אלה רק לבחירת העיתוי המתאים להשמדה. ובעוד שפרנק ניסה למלא שליחותו כמושל הפרוזדור לרייך ולספק כוחות עבודה, לייצר תחמושת, מזון, מצרכי צריכה אחרים, ולהשמיד את היהודים רק לאחר שיתנו עונם וזייתם להנעת גלגלי החרושת הגרמנית, באו מברלין פקודות השמדה, ולא עוד אלא שמנגנון הגסטאפו פעל כאן על דעת עצמו ללא תיאום והתחשבות עם הממשל הכללי. זה העלה חמתו של פרנק עד להשחית. מצויים בידינו יומניו הכוללים פרוטוקולים מהדברים שנאמרו בישיבות ממשלתו, רישומי נאומיו, ואצטט ממסמך זה כמה קטעים.
בישיבה מיום 9 לדצמבר 42 התאונן פרנק על ששללו ממנו את כוח העבודה היהודי. הרי ברור שמכבידים על הליכי העבודה שלנו, כתב, אם לפתע באה ההוראה להשמיד את היהודים. אבל האחריות לכך אינה עלינו. ההוראה להשמיד יהודים באה מגבוה. הוצאת היהודים גרמה קשיים עצומים בשטח העבודה, וכעת מצווים לנו להוציאם גם ממפעלי החימוש. עד כאן. אל נשלה עצמנו לחשוב כי פרנק רצה למלט היהודים מגזירת ההשמדה. עוד שנה לפני דבריו אלה אמר בישיבת ממשלתו לאמור: לגבי היהודים, זאת עליי לומר גלויות, יש לעשות סוף ככה או ככה. מצויים אנשים המבקרים את השיטות שהרייך נוקט כלפיהם. מדברים על מעשי זוועה, נוקשות וכו'. עליי לבקשכם להסכים עמי תחילה לנוסחה אחת. רחמנות תהיה לנו רק לגבי העם הגרמני ולא לכל אדם אחר בעולם. כנציונל סוציאליסט ותיק עליי לומר כי אם קיבוץ יהודי אירופה יישאר בחיים אחרי המלחמה, לאחר שאנו נקריב מיטב חיינו להחזקת אירופה, כי אז נצליח רק חלקית במלחמה הזאת. לפיכך, הנני מצפה מהיהודים רק לדבר אחד, כי ייעלמו. עד כאן. אולם לגבי אופן היעלמם, היו קיימים כאמור חילוקי דעות. פרנק ביקש מדי פעם מהגסטאפו כי יניחו לו לפחות את הפועלים המומחים, ולבל ישלחו את הללו להשמדה. אך הגסטאפו לא התחשבה על פי רוב במשאלותיו, והנאשם ומרעיו פעלו להשמדת הקיבוץ היהודי במזרח אירופה. פרנק קבל מרה כי הגסטאפו פועלת בתחום שלטונו על דעת עצמו, ויוצרת מדינה בתוך מדינה. הקמנו ברייך שפע של רשויות מוסמכות הלוחמות זו בזו ברצינות, כתב. הריב הגיע לכך שפרנק הציע במאי 43 התפטרותו, אך היטלר לא קיבלה. אותה שעה כבר הושמד רובה של יהדות פולין, והריב הנאצי הפנימי על עמדות וכוח לא השפיע במאום על הצלת יהודים. וכאשר אפרם של אחרוני יהודי פולין נקבר בגבעות החול של אושוויץ, אמר פרנק, אני מצטט: התחלנו פה ב3.5 מיליון יהודים. מהם נותרו עוד אחדים במחנות העבודה. יתרם, נאמר כך, הגרו. עד כאן. הפרוטוקול מוסיף כי בין הנוכחים השתררה עליצות כללית לשם התיאור זה של מעשה ההשמדה. מלאכת רצח היהודים לא נעשתה בידי פרנק. כבר שמענו את ראש ממשלתו ביולר מכריז ומודיע בוועידת ואנזה כי עניין זה שייך לרייכסיcherheitshauptamt, קרי לאדולף אייכמן. גם מחנות ההשמדה לא היו בסמכותו של פרנק, ואף דבר זה נאמר במפורש באותן הישיבות. אני מצטט: מחנות אלה הוקמו במישרין על ידי האס-אס מברלין, משם נוהלו, ולגבי כל המתרחש בהם אחראי המרכז בברלין. עד כאן. ואומנם כך היה, ועוד נקבל ראיות על כך גם מפי אחרים. בפולין החל סבלם של היהודים עם כניסת הצבא הגרמני. פוגרומים, התעללות, השפלה, שריפת בתי כנסת, גזל רכוש, כנסות קיבוציים.
כל אלה היו מנת חלקה של היהדות הפולנית הכבושה מיד עם כניסת הצבא. אלפים נפלו קורבן כבר בשבועות הראשונים בכל המיתות המשונות שבעולם. את יהודי ירוסלב הביאו לגדות הנהר סן והטביעו מאות מהם. יהודי ביטגוש, ברומברג, ערכו בהם טבח. בוודג' נערך פוגרום לכבוד ביקורו של גבלס. התעללויות ביהודים היו צו השעה. גזיזת זקנים ביחד עם אור הפנים, הצתת בתי כנסת, לפעמים כמו בוורצלאבק הצתה, ואחר כך מאסר נכבדים יהודים, כפייתם לחתום הצהרה כי הם מבצעי השריפה, ועל יסוד הצהרה זו גופה הטלת קנס של 100,000 זהובים על יהודי העיר בעד השריפה. במשך כמה שבועות הוצתו או פוצצו ונהפכו לאורוות בתי שימוש מאות בתי כנסת. היהודים נצטוו לתעתע רחובות בטליתות התפילה, לשרוף ספרי קודש ולרקוד סביב המדורות. וכל המחזות הללו צולמו לפרסום בשטירמר ובעיתונות הנאצית האחרת. באותו זמן החל שוד רכוש שאורגן בדרכים שונות של כנסות קיבוציים, החרמת דירות, לעתים סתם גזל בתירוץ של חיפוש אחרי נשק, כשאפשר לחטוף דבר בעל ערך ולהסתלק. החלה פרשת חטיפות לעבודה. נחטפו גברים מהעוברים ושבים ברחובות. אדם היה יוצא בבוקר ולא ידע אם יחזור לביתו לעת ערב. אחדים היו חוזרים ובידם כרטיס עבודה. אחרים לא חזרו. והגרמנים הסבירו כי הללו נשלחו לעבודה מחוץ לעיר. הם לא נראו עוד לעולם. אנשי האס-אס היו פורצים לשכונות יהודיות ומכות מכריחים את היהודים לצאת לעבודות שעצם ביצוען היה מכוון להשפיל, לפתוח בורות ולכסותם, להעביר אבנים ולהחזירם. היהודים הפכו לעדת נפחדים, מושפלים ומדוכאים, חסרי כל זכויות אדם. בתי התפילה נסגרו, הפעילות הציבורית נפסקה, מקורות הפרנסה אפסו. אולם זו הייתה לעת עתה רק התקופה של הטרור הזעיר. הטרגדיה של יהדות פולין וכיליונה עוד עתידה לבוא. הוראותיו של היידריש מ-21 לספטמבר 39 בקשר לטיפול ביהודים שכבר הוזכרו על ידי שעה שטיפלתי על תכנון השואה, קבעו כי בשלב הראשון ההוראות הן סימון היהודים וריכוזם, וכל אלה כדרגת ביניים לקראת הפתרון הסופי. בכך שותף אדולף אייכמן. ריכוז זה לא היה קשה בפולין, כי הרוב הגדול של האוכלוסייה היהודית שם מתגורר ממילא בערים ובעיירות. ההוראה כי כל יהודי חייב ללבוש את הטלאי הצהוב ניתנה מיד. מי שהמרה את הצו הוצא להורג. היטלר, גרינג וקייטל הורו ב7 לאוקטובר 39 ליצור שטחי התיישבות לגרמנים במזרח ולהרחיק משם לאומים אחרים. להימלר ניתנו סמכויות כמעט בלתי מוגבלות. ביצוע המשימה הוטל על משטרת הביטחון, וראש משטרת הביטחון היידריש הורה ביום 21 לדצמבר 39 לאמור: בגלל סיבות ענייניות הכרחי יהיה לאבד במרוכז את כל העניינים המשטרתיים והביטחוניים בקשר לפינוי באזורי המזרח. לפיכך מיניתי כאחראי מיוחד
מטעם הרייכssicherheitshauptamt משרד 4, את האופטשטורמפירר איישמן, ממלא מקומו האופטשטורמפירר גינט. עד כאן. מטרות הפעולה הזאת הוגדרו במסמך מפורט, בו סומנו היעדים של מדיניות גרמניה בשטחי פולין ששולבו לרייך. יעדים אלה כוללים גירוש כל האוכלוסין שאי אפשר יהיה להחזירם לחיק העם הגרמני בתהליך של גרמניזציה, ויישוב כל האזור מחדש על ידי גרמנים לאומיים. את היהודים יש לגרש בכל המהירות ולבטל כל זכויותיהם. מלאכת התכנון המפורט והביצוע של הגירושים עברה על ידי אייכמן. עליו יוטל מעתה בין השאר גם להוציא לפועל את הוראות הימלר לגרש את כל היהודים ממרחב המזרח, אוסטראום. איישמן יפעל עתה במזרח בשם הרייכספירר ומטעמו. בספטמבר 1939 הוצאו לפועל גם ההוראות בדבר שוד מאורגן של הרכוש היהודי, החרמת מפעלים, מחסני סחורות, ואחר כך גזל של כל הבא ליד. נוסף לכך החלו להטיל על הקהילות היהודיות קנסות ממון, סתם לפי ראות עין. לשם טיפול ברכוש השדוד הוקם באוקטובר 39 מוסד נאמנות מזרח, טרויהנדשטלה אוסט, עם משרד ראשי בברלין וסניפים בכמה ערים ראשיות בפולין. הימלר קבע את דרכי שיתוף הפעולה עם אותו מוסד, שניתנה לו זכות החרמה בלתי מוגבלת של רכוש פולני ויהודי. בינואר 40, בישיבה שנתקיימה בראשותו של איישמן בקשר לאותם גירושים, נמצא כבר את בא כוח מוסד הנאמנות מזרח. בישיבה זו דובר על האופן בו בוצעו עד כה הגירושים לשטח הממשל הכללי, ונמסר כי במשלוח אחד קפאו כמה מאות אנשים למוות. סוכם כי במועד קרוב יגורשו כ-350,000 יהודים מאזור הוורטגאו, שכלל את לודז' ואת פוזנן, והללו יועברו לאזור הממשל הכללי, לאחר תיאום עם ממשלת פרנק. כל הרכוש שהותר ליהודי לקחת עמו 100 זרוטי פולנים. על כל משלוח יש לדווח לפיקוד המשטרה בקרקוב ולאדולף איישמן. בישיבת ממשלת הגנרל גוברנמן תוארה תנועה זו כנדידת עמים מודרנית, וכעבור יותר משנתיים עתיד היה פרנק לומר על הפעולה את הדברים הבאים, אני מצטט: אז נוצרו הפנטזיות של העברת מאות אלפים יהודים ופולנים לשטח הגנרל גוברנמן. תזכרו נא את החודשים האיומים בהם הגיעו לאזורנו מדי יום ביומו רכבות מסע תאונות אנשים. היו קרונות שהיו מלאות אפילו עד למעלה גוויות מתים. זה היה זמן היום לכל מנהלי המחוז שלנו, לכל אנשי השלטונות העירוניים, שהיו צריכים להתרוצץ מבוקר עד ערב ולטפל באותם האנשים שלא רצו בהם עוד ברייך והחליטו להזיזם אלינו. בכל זה היה עלינו לעמוד. עד כאן. במה צריכים היו לעמוד קורבנותיו של מסע האימים הזה? על סבלם ועינוייהם, על נפילתם עליהם הדרך ביחד עם פעוטותיהם, על התבוססותם בבוץ ובשלג? על כל זה לא היה לפרנק כמובן מה לומר. הגירוש הקיף כ500,000 איש, ובוצע על ידי מחלקה מיוחדת ברייכssicherheitshauptamt 4D4, בראשה אדולף איישמן.
במבצע הגירוש שולחו גם יהודי פרוסיה המזרחית. לבסוף, עקב טענותיו של פרנק שהמשלוחים העמיסו עליו ועל עוזריו כאמור התרוצצות וטיפול רבים מדי, ציווה גרינג במרץ 40 לבלי להמשיך בגירוש לשטח הגנרל גוברנמנט, אלא בהסכמתו המוקדמת של פרנק. ובינתיים נמשכו בפולין, בהתאם לתוכנית האב של שנת 39, ריכוז היהודים ושוד רכושם. הוקמו גטאות בשכונות הגרועות ביותר בערים, ללא כל יכולת להעניק בהם תנאי היגיינה כלשהם. הצפיפות הבלתי אנושית והלכלוך הולידו עד מהרה מגיפות חמורות. עזיבת הגטו הייתה כרוכה בהוצאה להורג בפומבי. הגטו עצמו הפך אמצעי השמדה. נאזין נא לתיאור. ביום כיפור 1940 הודיע הרדיו על פקודת הגרמנים על הקמת רובע יהודי בוורשה העיר. תוך ימים ספורים מחויבים היו היהודים לעזוב בתיהם אשר היו מחוץ לרובע היהודי ולהיכנס לתוך הרובע מבלי שיציינו לאן עליהם להיכנס. כך נכנסו כ100,000 יהודים לתוך הרובע היהודי שהיה מאוכלס כבר בצפיפות. הם הפכו לפליטים, הובילו מטלטליהם מי בעגלת יד ומי בידיים, נודדים ברחובות, נעצרים על יד בית בתוך הרובע, נעמדים תוהים ובוהים לאן ייכנסו. אז עוד היה הגטו פתוח וקוים הקשר עם העולם החיצוני. אפשר היה לצאת לעבודה מחוץ לרובע היהודי. כעבור תקופה קצרה, ללא הודעה מוקדמת, בודד ונחסם הרובע היהודי, וליד כל שער או יציאה הוצבו שוטרים גרמנים ופולנים. לפתע נותק הגטו ממקורות פרנסה, ממקום עבודתה, מאפשרות השגת מצרכים, כשהרגשת אסירים ובית סוהר אופפת את כולם. באותה תקופה הובאו לגטו ורשה עוד עשרות אלפי יהודים מערי השדה הקרובות לעיר. הללו קיבלו פקודה לחסל עסקיהם תוך שעתיים, לקחת עמהם מה שיכולים לשאת בידיהם ועל גבם, והובלו כולם ברגל לתוך הגטו בוורשה. בדרך כל מי שנכשל לו מעדה רגלו, מי שנאנח ונעצר רגע, נורא ומת. שוב הוכנס לגטו זרם פליטים, שוב נראו אנשים עומדים או יושבים ברחובות הגטו ללא קורת גג או מזון, מחכים לתושייה. החיים בגטו הפכו גיהינום ללא נשוא. צפיפות איומה שררה בו, עשרות נפשות בכל חדר. התנאים הסניטריים גרועים, ובתוך כך המגפות והמחלות. חוסר אפשרות עבודה, פרט במפעלי העבדות של הגרמנים, השגת מצרכי מזון, הביא במהרה את הרעב. משפחות שלמות של יהודים, על נשותיהם וילדיהם, נראו יושבות על מדרכות הרחובות נפוחים מרעב. בשעות העוצר, כששקט השתרר ברחובות, נשמעו מכל עבר קולות ילדים רכים המבקשים פרוסת לחם, אשתקה לברויט. והדבר היחידי שאפשר היה לתת להם היו פירורים שיהודים רחמנים נתנו. בבוקר נמצאו על המדרכות ליד השערים גופות אנשים ובעיקר של ילדים, מוטלות כשהן מכוסות בנייר, כי במשך הלילה גם הלבוש נלקח מהם. המצב הקשה ביותר היה כמובן בין הפליטים שהגיעו מערי הסביבה, כי אפשר היה למצוא עבורם מקום פנוי בתוך הגטו. הם רוכזו בבתי פליטים. בבית כזה לא ניתן היה אפילו לעבור, כי לא נשאר שטח בלתי תפוס על ידי אדם. הם ניזונו על ידי צלחת מרק ופרוסת לחם ליום.
מדי יום ביומו נגברו מאות יהודים. כל בוקר רצו היהודים המוצבים לעבודה במפעלים הכלכליים שיסדו הגרמנים, בתקווה שתודות לעבודתם יצילו חייהם. רבים לא הספיקו להגיע לבתי המלאכה, כי הגרמנים היו נכנסים לתוך הגטו, מתייצבים באמצע הרחוב, מתחילים לירות. היהודים אינם יודעים מהיכן נשקפת להם סכנה, מתקהלים בדרך כלל במקום אחד. אז היו אנשי האס-אס סוגרים את הרחובות, אוספים אותם במקום אחר ומובילים אותם לאומשלג, ומקום השילוח לגירושים. תמיד בהסוואה, כאילו בודקים את כרטיסי העבודה. אחדים אפילו שוחררו בגלל עבודתם. היו מחזות קורעי לב. הנה תפסו יהודי ויש לו כרטיס עבודה, אבל את ילדיו לוקחים ממנו. והוא מתחנן ללכת עם ילדיו, אך אין מניחים לו. לזקנים ולחולים מעמידים עגלות, והללו היו נראים עם צרורותיהם הדלים, בנסיעה ברחוב לדרכם האחרונה. עם זאת, במשך כל תקופת הגירושים לא פסק הטרור בתוך הגטו. בתירוץ של התנגדות כביכול, היו הורגים עשרות יהודים למען ידעו ויראו. היו אנשי אס-אס שתפסו ילדים קטנים וניפצו ראשיהם על אבני המדרכה. רבו המקרים אשר היה נדמה כי חוץ מפעולת הגירוש, ישנם גרמנים המתעללים ביהודים ממש מתוך חדוות התעללות. עם גבור הרעב פיתחו אנשי האס-אס שיטה חדשה. הם הודיעו שכל מי שיתנדב לגירוש יקבל לדרך 3 קילוגרם לחם וקילו ריבה. ואכן נמצאו רבים שחרפת הרעב שלא יכלו לשאתה עוד אילצה אותם להתייצב בעצמם מרצונם במקום הגירוש. שוב נראו שיירות של יהודים עם מטלטליהם וילדיהם בידיהם נעים לעבר האומשלגפלץ. אחד הגטאות הראשונים הוקם בוודג' ליצמנשטט. 160,000 איש צופפו בשטח של 4 קילומטרים מרובעים. 6 אנשים בחדר אחד. כעבור 1.25 שנה כבר מתו כ-15,000 מהם. על אף התנאים האיומים ששררו שם, דחס לכאן איישמן עוד 20,000 יהודים ו5,000 צוענים מהרייך. הממונה על המחוז התאונן בפני הימלר עצמו שאיישמן מסר כנראה נתונים בלתי נכונים לגבי יכולת הקליטה בגטו, שהמגפות משתוללות בו. שיטות הפעולה של איישמן מכנה הממונה על מחוז ליצמנשטט כשיטות הצוענים במסחר סוסים. הוא לא ידע בכותבו כן ב9 לאוקטובר 41 כי כבר נפלה ההחלטה להשמיד כל היהודים וכי אין הבדל באיזו שיטה תהיה השמדה. בקיץ 41 ניסרו בחללה של גרמניה רעיונות ותוכניות להשמדת היהודים. שליחו של איישמן בפוזנן, שטורמבנפירר הפנר, כתב מכתב אישי אליו, בו הציע בין השאר לרכז את כל היהודים מאזור הוורטגאו, כ300,000 במספר, במקום בו יוכלו לעבוד במכרות הפחם. בדרך זאת רצה להתגבר על סכנת המגפות הקיימת בוודג' ובגטאות אחרים, וגם להשתלט על הבעיה בכלל. במחנה זה הוא מציע תעוקרנה הנשים היהודיות כדי לגמור בדור הזה פעם עם הבעיה היהודית, והוא מוסיף, אני מצטט: קיימת סכנה כי בחורף זה לא נוכל לספק כל מזון ליהודים. ראוי לשקול ברצינות אם לא יהיה זה פתרון יותר אנושי
לגמור עם היהודים על ידי איזה אמצעי בעל פעולה מהירה. מכל מקום, יהיה כך יותר נעים מאשר להניח להם לגבוע ברעב. עד כאן. במכתב הלוואי כותב הפנר כי ייתכן ודבריו נראים פנטסטיים, אבל הם ניתנים לביצוע. גם הוא לא ידע אז כנראה עד כמה היו הדברים כבר קרובים לביצוע במסגרת הפתרון הסופי. בקיץ 43 הגיע איישמן לגטו וודג' ושם סוכם בעצה אחת עם שאר הנוגעים בדבר שהגטו אינו רנטביליות. לפיכך הוחלט כי גטו זה ייהפך למחנה ריכוז בו יושארו רק האנשים הכשרים לעבודה. האחרים ישולחו. אמצעי אחר בו השתמשה הגסטאפו לחיסול יהדות פולין היו מחנות העבודה. כבר בחודש השני לאחר הכיבוש נצטוו כל יהודי פולין מגיל 14 ועד 60 להתייצב לעבודה. היהודים נדרשו לבצע את העבודות הקשות ביותר, תוך משטר של מכות ועונשי גוף חמורים. במחנות החלו האנשים לכרוע תחתיהם, כי המאמץ שנדרש עלה על כוחות אנוש. לפי הדין וחשבון הרשמי של הוועדה הפולנית הממלכתית לחקר פשעי הנאצים בפולין, היו על אדמת מדינה זו למעלה מ-300 מחנות עבודה כאלה. האסירים בנו כבישים, הקימו ביצורים, היטו זרמי נהר, עבדו במפעלים כלכליים, במחצבות וכדומה. גם בגטאות הייתה חובת עבודה כללית. תובנה כאן ראיות איך התנהלו החיים במחנה עבודה כזה. בפרואשוב שליד קרקוב היה יום העבודה מתחיל ב4 בבוקר ונגמר בשעות הערב המאוחרות. המגורים בצריפים, בכל צריף כמה מאות אנשים ששכבו על דרגשים ב3 קומות. כל העבודות בוצעו בהרצה מתמדת. המפגר היה סופג 25 מלקות על גוף ערום. האוכל מעט לחם, פעמיים ביום משקה שנקרא קפה, מרק דל בצהריים, לעתים מעט שומן. האנשים רעבו תמיד, אך אסור להכניס אוכל מבחוץ, והעבריין היה נורא או נתלה במקום. לעתים נענשו על כך קבוצות שלמות. לעתים היו מבוצעות הלקאות המוניות על מגרש המפקדים. מפקדי עונשין נערכים לעתים, בהם נצטוו האנשים לעמוד שעות שלמות ללא נוע. הכושל נורא במקום. מפקדי תלייה היו מבוצעים בנוכחות כל אנשי המחנה. וכך נראתה תמונת הזוועות. 20,000 איש עומדים על מגרש מוקף גדר תיל מחושמלת, כשמכונות ירייה מוצבות על מגדלי התצפית. לעיניהם תולים נער בן 15. החבל נקרע, והנער מבקש רחמים על חייו. אז תולים אותו בשנייה. נידון אחר למוות המחכה לתורו, חותך בינתיים את גידיו, והוא מועלה לגרדום כשכולו שותת דם. תשמעו עדויות על שיסוי כלבים בבני אדם שנושכו, שנקראו לגזרים, על אנשי אס שהיו ניגשים ויורים באנשים סתם, כי כך עלה לפתע בדעתם. על סלקציות בהם נשלחו חלשים, זקנים וילדים למחנות השמדה, תוך השמעת שירי ערש ברמקולים. ולזוז אסור. כל תנועה מפעילה את מכונות הירייה.
אחוז התמותה במחנות היה מבהיל, ואף הם עצמם היו למכשיר השמדה. הנה תיאור על מה שאירע בלבוב. בשני ליולי 41 נאסרתי עם עוד כ5,000 יהודים. אחרי 3 ימי עינויים נמלטו אחדים מאיתנו. האחרים נהרגו כולם. יומיים לאחר מכן נלקחתי לעבודה ביחד עם 100 יהודים. בערב חזרו 12. האחרים נהרגו. בפברואר 42 נלקחתי למחנה הריכוז של ינובסקה. שם קיבלתי טיפוס ודלקת ריאות. ב8 ליוני נלקחתי לשם המתה בעירייה. נתנו לנו עיתים לכרות את קברנו. כשסיימנו נקרא כל אחד בשמו, 2 ירדו לבור, שכבו ליד זה, כשפניהם לקרקע ונורו. 2 אחרים שפכו מעט חול על קודמיהם, ירדו, שכבו על הקודמים ונורו. ברגע האחרון נמלטתי. ביוני 43 נלקחתי לבריגדת המוות. היא יחידת קומנדו 1005. בריגדה זו נוצרה כדי לטשטש ולמחות את עקבות פשעי הגרמנים. עבודתנו הייתה פתיחת הקברים, שריפת הגופות, לאחר הוצאת שיני זהב ומטבעות זהב ופיזור האפר. כל יום אספנו כ8 קילוגרם זהב. כשהיו מגיעים קורבנות חדשים, היו יורים בהם ושורפים אותם במקום. לעתים היו מגיעים כ2,000 ביום. הייתי שם עד 19 לנובמבר כשברחתי. נשארה לנו תמונת השואה במזרח פולין גם מן הצד השני, הגרמני. נשאר לפליטה, לידיעת הדורות הבאים, הדין וחשבון של משמיד יהדות מזרח גליציה, אס גרופנפירר קצמן. הוא סיפר על הנהגת אות היהודים, על הקמת מחנות העבודה, על העברת היהודים לגטו, ובהזדמנות זו על מתן טיפול מיוחד לכל האלמנטים האציליים והאסוציאליים של האספסוף היהודי, כך כתב. עד מהרה נתברר, הוסיף קצמן, כי היהודים רואים בעצם קביעתם לעבודה ומתן כרטיס עבודה אפשרות להתחמק מגזירות חמורות יותר. לפיכך נעשו פעולות חדשות, הוא כותב, אשר כתוצאה מהן ניתן טיפול מיוחד לאלפי יהודים נוספים. צריך היה לשלח אוסזידלן עוד רבבות יהודים, כי נתברר שאפשר להשיג תעודות עבודה בעד שוחט לגרמנים הנאצים. תוך כדי ביצוע השילוחים נתגלו לקצמן לדבריו קשיים יוצאים מהרגיל. כי היהודים ניסו להתחבא במרתפים, בבונקרים, בחפירות, בכל מקום אפשרי. אך אנשי האס-אס האמיצים הצליחו כמובן להתגבר על קשיים כאלה, להכריח את המתחבאים לצאת על ידי אש או גז. נמצאו יהודים שרכשו נשק, נעשו אפילו ניסיונות בריחה לחוץ לארץ, הוא כותב בתדהמה. לבסוף נאלצתי, כותב קצמן, ואני מצטט, לנקוט בצעדים ברוטליים, ואת שארית הפליטה של יהודי לבוב להשמיד בבתיהם על ידי שריפה או פיצוץ בתיהם ומקומות המחבוא שלהם. כ3,000 יהודים איבדו שם עצמם לדעת. עד כאן. הדין וחשבון כולל את הידיעה כי הושמדו בידי קצמן 434,329 יהודים, וכי נותרו במחוזו במספר מחנות 21,156 יהודים
אשר גם מספרם פוחת והולך. ולדוח שלו מצורפת גם רשימה גדולה של שוד הרכוש. צורפו גם תמונות. קצמן מונה גם את אבדותיו בחיסול יהדות גליציה. 18 אנשים מתו במגפת טיפוס כשנדבקו מהיהודים, 8 נרצחו בידי היהודים, 2 מתו עקב תאונות בשעת הפעולה, וקצמן מסיים את הדוח שלו על ההשמדה כך: למרות העומס הבלתי רגיל שהוטל על כל איש אס ואיש משטרה בימי פעולות אלו, נשארה רוחם איתנה וראויה לשבח מן היום הראשון ועד הסוף. רק תודות להכרת החובה של כל מפקד וכל אדם נתאפשר לנו להשתלט על זוהמה זו בזמן הקצר ביותר. עד כאן. כאשר קצמן או בעלי שררה נאצים אחרים מדברים על שילוח, הרי הם מתכוונים לגירוש היהודים למחנות ההשמדה שעליהם עוד אדבר. שנים 41-44 הושמדה במחנות אלה יהדות פולין בת המיליון. אדולף אייכמן, כראש המחלקה היהודית בגסטאפו, כממונה המיוחד לביצוע השמדת היהודים, נושא באחריות ישירה של יוזם ומבצע טבח דמים זה. אנחנו נוכיח את יוזמתו ושליטתו בגטאות, את אחריותו וחלקו בהקמת מחנות ההשמדה והפעלתם, את אחריותו לכיליון יהדות פולין. גם כאן נפגוש את טיפולו של אייכמן בכלל ובפרט. הוא ביצע את תוכנית היידריש מ-21 לספטמבר 39, הוא פנה למשרד החוץ הגרמני וביקש הסכמתו לנקוט גם לגבי אנשים המחזיקים בפספורטים זרים בגטו ורשה בכל אותם האמצעים המשטרתיים שמשתמשים בהם נגד כלל אוכלוסיית הגטו. הוא נסע אישית לוורשה לטפל בעניינים שם. הוא ביצע את הפינויים העצומים של יהדות פולין למחנות ההשמדה. עם זאת, נראה אותו גם מטפל בפחים קטנים. פקודת הוצאה להורג בצ'חנוב של 4 יהודים, ואחר כך פקודה לתלות עוד 7 יהודים בגטו סמוך במעמד כל תושביו, ממנו באו. כן שלח הודעה למשרד החוץ כי הנתין הרומני היהודי הרש רייפר מלבוב נעלמו עקבותיו וכנראה ברח לרומניה. גם הרכוש לא נשכח. אנחנו נציג בבית המשפט את ההוראות המפורטות לשוד. הוראת ביצוע שיצאה מטעם המחלקה הראשית למנהל ומשק של ה-SS Wirtschafts- und Verwaltungshauptamt לגבי יהודי פולין המגורשים לאזור לובלין ולאושוויץ קבעה כי יש לכנות את הרכוש היהודי כרכוש שהוחרם עקב היותו גנוב או כרכוש מוברח. ולאחר מכן באה שורת ההוראות. כסף מזומן יישלח לבנק המרכזי של הרייך. שעונים, עיתים נובים, פנסים, ארנקים, שאר חפצים אישיים יש לתקן, לנקות ולמכור במחיר מינימלי לחיילים הגרמנים בחזית. בגדי גברים, בגדי נשים, יש למכור לפולקסדויטשה המתיישבים באזורי המזרח. יש למכור להם גם מיטות, שמיכות, מטריות, עגלות ילדים ורשימה ארוכה של חפצים אחרים. לבנים ומפות יש לספק לצבא. משקפיים למשרד הבריאות. פרוות למשרד הראשי של ה-SS. ולבסוף 2 הוראות קבע. אני מצטט. יש להקפיד במיוחד כי האות היהודי יוסר מכל הבגדים והמעילים
יש לבדוק את כל דברי הלבוש ולחפש שמא הוסתרו בהם חפצי ערך כלשהם. המצאה שטנית נוספת של האס-אס הייתה להעסיק את היהודים עצמם בטיפול, בניקוי ובתיקון של בגדי הנרצחים. יחידה מיוחדת של האס-אס עסקה בפעולה הידועה בשם מבצע ריינהארט, על שמו של היידריש, אשר הומת ביוני 42 בידיו של פרטיזן צ'כי, אשר במעשה גבורה נועז הטיל עליו רימון יד. גלובוצניק, מפקד המשטרה באזור לובלין, מונה לראש המבצע, שמטרתו שוט כללי של כל הרכוש היהודי בפולין והמתת כל בעליו. גלובוצניק הגיש דוח הכולל רשימה של מטבע החוץ, חפצי הערך והחפצים האישיים שנשדדו. לדברי עצמו העריך רכוש זה לפי ערך נומינלי בלבד, והגיע לסכום של 200 מיליון מרק. מותר להניח כי החלק הארי של הרכוש נשדד על ידי עושי המלאכה למטרות פרטיות ולא נכלל כלל בדוח, כי בישיבת ממשלת הגנרל גוברנמנט של פרנק הוערך הרכוש שנשדד מיהודי פולין בלבד במיליארדים רבים. לניצול כוח העבודה היהודי בגטאות ובמחנות ההשמדה על ידי האס-אס הוקמה ונוהלה על ידו חברה בשם אוסט אינדוסטרי, או בקיצור אוסטי, שמטרתה להקים מפעלי תעשייה, להעסיק בהם יהודים, לתפוס את כל הציוד וחומרי הגלם היהודיים, להפעיל את כל המפעלים שהיו בעבר כבר בידיים יהודיות, להקים גם מפעלים פרטיים גרמנים, שכוח העבודה היהודי יועמד לרשותם ושיחיה בהם כעבדים. גלובוצניק דיווח על הצלחת מפעלו, על גיוס רבבות עבדים יהודים לעבודת חינם במפעליה של אוסטי. בכל מקום הצלחתי, הוא כותב, ורק במקום אחד היה כישלון. בוורשה לא הועברה הפעולה כראוי ולא השתמשו שם בשיטות הנכונות. עד כאן. גטו ורשה היה הגדול בגטאות אירופה. לא רק מפני שיהדות העיר הייתה מרובת אוכלוסין, אלא מפני שנמלטו והועברו לשם רבים מן הסביבה ומערים אחרות. נראה כי בתקופה מסוימת היו שם כ-500,000 יהודים. הימלר עמד על כך שהמפעלים הכלכליים של הגרמני טובנס מרוויחים מיליונים על ידי ניצול עבודת העבדים של היהודים. אף על פי כן הורה להוציא את היהודים בהדרגה מכל מפעלי הייצור. אני מצטט: נתאמץ להביא פולנים במקום הפועלים היהודים, להעביר יהודים למקום אחר. כמובן, גם משם יצטרכו היהודים להיעלם ביום מסוים לפי רצון הפירר. עד כאן. אין הימלר מוכן לקבל את ההסבר שכדאי לו להשאיר את היהודים בחיים באשר המפעלים פועלים למען הצבא. הצבא ימסור לנו את הזמנותיו, כתב, וחפצי הלבוש הדרושים לו יסופקו. הוריתי לנקוט ללא כל התחשבות בצעדים נגד כל אלה המאמינים כי יוכלו להתנגד לפעולתנו בתירוץ של ענייני חימוש כביכול, ואשר לנגד עיניהם לעזור ליהודים ולעניינם. באמצע שנת 42 לא היו עוד אשליות בוורשה לגבי כוונות השילוח של הגרמנים. לפני כן עוד קיוו היהודים, השלו עצמם, לא היטו אוזן להפצרות תנועת המחתרת להתנגד בכוח לנאצים.
ראש מועצת הגטו, אדם צ'רניאקוב, איבד עצמו לדעת ברעל ביחד עם אשתו עוד ביולי 42, כאשר הגרמנים טבעו לספק יהודים נוספים לשילוב. אך המשלוחים נאספו בכל זאת לאלפים ולרבבות. בספטמבר נאספו למעלה מ100,000 יהודים באזור הקרוי הדוד. 30,000 שוחררו לעבודה ויתרם שולח למחנות הכליה. הפעם נשלחה גם המשטרה היהודית של הגטו. נשמע את התיאור. גרמנים מובילים את היהודים הנותרים לתוך הדוד בין הרחובות זמנהוף, סטפקי, סמוצ'ה וגמשק. בהצטלבות הרחובות מיואה וגמשק חוסם שער של עץ את המדרכה לכל רוחבה. דרך שער חיים ומוות זה זוחל ההמון בשיטה עורפית. כל אדם נתון לבדיקה קפדנית. שורת אנשי אס-אס צעירים ערנים עומדת על המשמר. אקדוחיהם תלויים במדיהם. יותר מהר הם צורכים. צליפת מגלבים וקריאות אימה מתמזגים יחדיו. ההמון צועד ללא סוף דרך שער החיים והמוות. חולפים אנשים חיוורים, מבוהלים, עיניהם אדומות מן האימה. גברים עוזרים לנשיהם, אמהות מחבקות פעוטותיהם. בנות מוליכות בזהירות אמהות ישישות. בני משפחה מתאמצים להישאר צמודים זה לזה, להידחק כגוף אחד. וכל אחד מחזיק בידו את הכרטיס המקנה לו את זכות החיים, את תעודת העבודה. הם מחזיקים את המסמך בדבקות, כי זו הערובה היחידה לזכותם לחיות. מה שחשוב יותר, לזכות יקיריהם לחיים. היום הוא היום הגדול. יום נאה הוא. השמש מצטחקת ברעננות נעורים. אונטרשטורמפירר הנטקה מנגב את עגלי הזיעה מפניו האדומים השמנים. לאחר מכן הוא מנגב גם את עורפו ומוכן שוב לפעולה. המגלב מצליף שוב ופוגע בקורבנות מוכי האימה בראשיהם, בפניהם, בכל מקום שניתן. קצין נמרץ, תקיף, מראה למבוהלים את כיוון דרכם. שמאלה לעבר סטפקי הוא שער המוות. משם יובלו לרכבת שתיקח אותם למלינקה ולטרבלינקה. זה המקום לנשים, לזקנים, לבעלי מום. תנועת יד ימינה, זו הדרך ללשנו, לקרמליצקה, לנובוליפיה, היא דרך החיים. לימין ישלחו אלה שמעמלם וזיעתם אפשר עוד לסחוט רווח כלשהו. כך נראו הסלקציות בגטו. תנועות הנוער משוועות לפעולה, אך נשק אין. המחתרת הפולנית סיפקה 9 אקדחים ו5 רימוני יד. עם זה צריך לצאת לפעולה. לבסוף נבחרה ועדת תיאום לפעולות המחתרת, ובראשה הועמד מרדכי אנילביץ', סגנו יצחק צוקרמן. פעולות בודדות של התנגדות ייאוש היו גם קודם. כעת תואמה הפעולה. בינואר 43 פעלה המחתרת היהודית לראשונה. נפלו הקורבנות הגרמנים הראשונים. אנילביץ' לאחר שאזלה תחמושתו התנפל באגרופיו על החייל הנאצי הקרוב, חטף רובהו והסתלק. הוא עוד לחם אחר כך ופקד בקרבות רבים. רוחם של הנתקעים התעוררה. הגרמנים פגיעים הם. אפשר להפיל בהם קורבנות. יצחק כצנלסון, משורר השואה שנספה בה בעצמו, שר:
הם לא ידעו, לא שיערו. היהודים יורים, שמעתי קול כעור בפי מושחת, בטרם נשמתו טמאה ייפח. לא כל קריאה אשמע, רק פלצות. הייתכן? המאבק החל, מאבק נואש, ללא צל של תקווה, ללא סיכוי, ללא תוחלת, ובלבד לא ללכת עוד כצאן לטבח, ובלבד להכות במרצחים המאוסים. המחתרת התארגנה מחדש, הגטו חולק לאזורים, הוחל במאמץ קדחתני לרכוש נשק מהצד הנוצרי של העיר. אקדח עלה אלפי זהובים, הנשק הוברח בכל הדרכים, דרך תעלות הביוב, על ידי שיחוד השומרים, במכוניות מזון. לו יכולנו להשיג את הנשק והתחמושת הדרושים, כתב אנילביץ' ערב המרד, יכול היה הקרב על הגטו לעלות לאויב באוקיינוס של דם. אך גם בלי זה נוכיח מה כוחה של אמונה וביטחון בכוחותינו. הוחל בהקמת בונקרים, אלה מקומות המחבוא והתעלות התת-קרקעיות לצבירת נשק, להקמת דרכי קישור ולהקלת הקרב. הנאצים הוכו בתדהמה. לאחר חיסול קיני ההתנגדות הראשונים החלו במלאכת הפיתוי הרגילה. כל משאלתנו לשלוח מספר יהודים נוספים למחנות עבודה. מה כל הרעש? אנשי האס-אס ניסו שוב כוחם ואיומים כלפי מועצת הגטו, אך הללו הודיעו הפעם כי אין להם עוד שליטה על היהודים. הימלר פקד להשמיד את הגטו. מקום משכנם של 500,000 יצורים תת-אנושיים, כתב, שבין כך אין לו ערך לגרמנים, צריך להיעלם. עד כאן. 19 לאפריל 1943, בערב פסח, החלו לנוע לעבר הגטו כוחות האס-אס החמוש, בפיקודו של יורגן סטרופ, שנתמנה זה לא כבר למפקד המשטרה בוורשה. הכוח התוקף מנה כ-2,100 חיילים בסיוע טנקים. המחתרת היהודית פתחה באש. רבים מהגרמנים נפגעו. בקבוקי מולוטוב הניסו את הטנקים. אנילביץ' כתב לצוקרמן שנשלח לצד השני של ורשה כדי לדאוג לאספקה ולעזרת המחתרת הפולנית. נפל דבר שהוא למעלה מחלומותינו הנועזים ביותר. הגרמנים ברחו פעמיים מן הגטו. מהערב אנו עוברים לשיטת פעולה פרטיזנית. בלילה יוצאות 3 פלוגות שלנו, 2 תפקידים לפניהן, סיור למזון והשגת נשק. לא אוכל לתאר לפניך את התנאים בהם חיים פה היהודים. רק יחידי סגולה יחזיקו מעמד, כל השאר יספו במוקדם או במאוחר. הגורל נחרץ. בכל הבונקרים בהם מסתתרים חברינו אי אפשר אפילו להדליק נר בלילה מפאת חוסר אוויר. יהיה שלום יקירי, אולי עוד נתראה. העיקר חלום חיי קם והיה. זכיתי לראות הגנה יהודית בגטו בכל גדולתה ותפארתה. החל קרב גבורה נואש. הנאצים שמו מצור על גטו ורשה, פתחו בהפצצה אכזרית, ולאחריה נכנסו יחידות האס-אס, תפסו שבויים, החריבו בניינים ובונקרים. הנלקחים בשבי שמנו 10,000 הושמדו חלקם במקום, חלקם במחנה טרבלינק. בדוח האחרון שלו מ-16 למאי 43 הודיע מדכא המרד סטרופ כי בפעולת הדיכוי הושמדו 56,065 יהודים. קשה לבלי לציין שהוא
המרצח והמשמיד, קורא לקורבנותיו בשם שודדים, בנדיטים. אנחנו נגיש לבית המשפט את הדוח של יורגן סטרופ, המתחיל במילים: אין עוד משכנות יהודים בוורשה. נגיש לכם גם את התמונות שצירף לדין וחשבון שלו. את התמונה המפורסמת של הילד הקטן העומד כשידיו מורמות, אף הוא אויב הרייך הגרמני. את תמונת הלוחמות כשמעיניהן כבר נשקף מר המוות. לא הגולל במשפט נגד אדולף אייכמן את כל היריעה של המרד. תולדותיו יונצחו בדברי ימי ישראל כמאמץ גבורה עילאי, כקרב נואש של גיבורי עם שהצליחו להחזיק מעמד נגד עוצמת הצבא הנאצי במשך קרוב לחודש ימים. לאחר גמר ההתנגדות המאורגנת נמשכו עוד במשך חודשים הקרבות בין איי המפלות מתוך צינורות השופכין, מתוך המחבואים, שהגרמנים מפעילים נגד הלוחמים את כל כלי המשחית שברשותם. עוד בספטמבר 43 נמשכו קרבות בודדים עד שנדם כל הגבורה ואחרוני הלוחמים נפלו. ורשה לא הייתה המקום היחידי בו ארגנו היהודים התנגדות למשמידיהם. לפני כן ואף אחר כך היו פעולות צבאיות בצ'נסטוחובה, בווילנו, בקרקוב, בבנג'ין, בביאליסטוק, במקומות רבים אחרים. אחר כך באו התקוממויות בתוך קיני ההשמדה, בין תאי הגזים של טרבלינקה, סוביבור ואושוויץ. היו אף גילויי גבורה, התנגדות ומרי בודדים למאות. היהודים ניסו בכל מקום ובכל עת לעמוד בפני המשמידים ולבלי לאבד צלם אלוהים וצלם אדם. האס-אס אסר על התפילה, ויהודים ארגנו בחשאים עניינים ותפילות בכל אתר ואתר, ואפילו במחנות ההשמדה ובפתח תאי הגז. הנאצים אסרו על פעולות ציבוריות ועזרה הדדית, והיהודים הקימו מפעלי סעד למאות. נאסרה הוראה לילדים יהודים, והיהודים מצאו דרך לחנך בניהם בחשאי. הכובשים גזרו עונש מוות על האזנה לרדיו של חוץ לארץ, והיהודים הוציאו בחשאי עיתונות שהכילה את הודעות בנות הברית. רבבות יהודים הצטרפו לפרטיזנים ולחמו נגד הגרמנים הנאצים ביחידות לוחמות. והפלא הגדול הוא כי לאחר שנות דיכוי, השפלה, הפקרה ורעב, עוד מצאו היהודים כוח נפשי לכל גילויי המרי, ההתנגדות, העמידה מול המנגנון האדיר של הגסטאפו וכלי המשחית שלו מחד גיסא, ומול כל דרכי הפיתוי, ההונאה, התרמית וההסוואה ביחס לכוונות ההשמדה מאידך גיסא. וכבר לאחר דיכוי המרד התאגדו השרידים בצד האחר של ורשה לגוף יהודי לאומי, וקראו ליהודים ביולי 44 להתאחד ולהילחם באויב. העם היהודי חי, כתבו, וניבאו כי כפיצוי היסטורי יחיד לעם הדבוי שהפסיד לדבריהם 5 מיליון נפש, תינתן להם מדינה דמוקרטית חופשית, בה תוכל האומה העברית המעונה להתפתח וליצור מחדש. הקרוז מסיים ואומר, אם נחרץ גורלנו למות, יהיה זה בקרב. כל אחד מאיתנו ראה כבר את המוות בעיניו פעמים כה רבות שאין המוות נורא עוד. כל יהודי שניצל חייב לראות עצמו כחייל בצבא העזרה ההדדית והקרב היהודי, לוחם לדמוקרטיה ולשחרור. עד כאן. אולם מרד לוחמי גטו ורשה הוא שהפך לסמל של מאבק גבורה
אשר כמוהו לא ידעה ההיסטוריה היהודית מימי בר כוכבא. הם לחמו ללא צל של תקווה לנצח בקרב, אך מתוך הכרה ברורה כי מותם ייתן טעם לחייהם של אחרים. הם וחבריהם למרי, לעמידה, להתנגדות בפני צר, לא יכלו עוד להציל את חיי היהודים, אך את כבוד העם גאלו. על מותם יאבל ישראל, ועל מורשת גבורתם יחנך את בניו. סופה המר של יהדות פולין באה במחנות ההשמדה. אליהם הועברו מיליונים לפי הוראות איישמן ועוזריו לפשע. הסוף בא באושוויץ, בבאוזץ, בטרבלינקה, בסוביבור, במיידנק ובחאון. ועל מה שאירע שם עוד אשוב לדבר. ועתה נפנה הלאה מזרחה ונראה מה אירע ליהודי ברית המועצות באזורים שנפלו בידי גרמניה הנאצית. הזכרתי כי דרך השמדת היהודים בכל ארץ הייתה קשורה בצורה כלשהי בטיפולם של הנאצים באוכלוסיית אותה מדינה. כל היהודים היו מיועדים להשמדה, אך צורת הביצוע שונה הייתה. בנורווגיה ודנמרק למשל, שהגרמנים התחשבו עוד במידה מסוימת עם רגישות אוכלוסייתן, או בפולין שהייתה רק מאגר לכוח עבדים, או בברית המועצות, זה היריב השנוא של היטלר, שרק לזמן מה כבש חמתו כלפיו עקב הרצון לבלי להסתבך במלחמה בשתי חזיתות. כשסיים כיבושיו במערב ונוכח כי הכרעת אנגליה תצריך זמן, החליט היטלר לבצע תוכניתו הישנה להסתער על ברית המועצות, שכללה כבר עתה את הבלטיקום, את מזרח פולין וחלק מבסרביה. מבצע ברברוסה הוכן באביב 41. גרמניה הנאצית רצתה בקרב בזק אכזרי שינחית על ברית המועצות מכה ניצחת ובמהירות האפשרית. לשם כך נעשו עבודות הכנה קפדניות שמטרתן הייתה להבטיח באמצעים הדרסטיים ביותר כי המהלומות המיועדות תהיינה יעילות, שעורפו של הצבא יובטח. למטרה זו ארגן האס-אס וצוות מבצע איינזאצגרופן חדשות במאי ויוני 41. היידריש ושטרקנבך מהרייכssicherheitshauptamt טיפלו בדבר באופן אישי. איישמן שותף בכל הנוגע ליהודים. הוא השתתף בפגישה הסודית בפרינץ אלברט פאלה בברלין, בה הסביר היידריש למפקדי האיינזאצקומנדוס מהן הורכבו האיינזאצגרופן את תפקידם בהשמדת כל היהודים. סוכם עם הצבא כי הטיפול ביהודים יהיה בידי משטרת הביטחון והSD, שיפעלו בשיתוף פעולה עם הצבא, אך באופן עצמאי. פון בראוכיץ, מפקד צבא הפלישה, הסכים להעניק למשטרת הביטחון סמכויות רחבות ביותר. ההוראות של הרייכssicherheitshauptamt לעוצבות המבצע היו פשוט להרוג את היהודים, כולל נשים וילדים, ביחד עם כל הצמרת והפקידות הקומוניסטית הלא יהודית. ממשרד 4 של הגסטאפו
יצאו ב-17 ליולי 41 ההוראות הבאות, אני מצטט. בראש ובראשונה יש לאתר את כל המהפכנים המקצועיים, כל פקידי הקומינטרן, כל הקומיסרים הפוליטיים של הצבא האדום, כל האינטליגנציה הסובייטית וכל היהודים. בהוראות נאמר כי יש לשים יד על כל האנשים הללו, לדווח על הפעולה ל-Sicherheitshauptamt מדי שבוע. את הטיפול המיוחד יש לבצע בשטח הסובייטי לשעבר. במחנות עצמם יש לבצע הוצאות להורג באזור המחנה. גם על מתן טיפול מיוחד יש לדווח בפרוטרוט. אנו נגיש לכם את הדיווח על ההשמדה הזאת, את המסמכים המדברים בלשון משרדית פשוטה על רצח המוני של רבבות ומאות אלפי בני אדם. מפקד האיינזצגרופה אוטו אולנדורף תיאר אחר כך בהצהרות את דרך הביצוע של הפקודה שקיבל ואת רצח 90,000 היהודים. אני מצטט אותו. הגברים, הנשים והילדים הובאו למקום ההוצאה להורג על פי רוב ליד חפירות שהוכנו בשביל חיל השריון. אז ירו בהם כשהם קוראים על ברכיהם או עומדים, והגוויות הושלכו לחפירה. אני לא הרשיתי מעולם שאיש מסוים יראה, אלא הוריתי לקבוצה שלמה שתראה בבת אחת, בכדי למנוע הטלת אחריות אישית ישירה. אך מפקדי הפעולה היו חייבים לראות ירייה אחרונה בקורבנות שטרם מתו. בתחילת 42 שלח לנו ראש משטרת הביטחון וההסדר מברלין מכוניות של גז. וכשנאספו די קורבנות, נשלחו המכוניות להשמדה. העמדנו המכוניות בקרבת מחנות מעבר, שם נאספו הקורבנות. נאמר להם שהם מועברים למקום אחר, ולשם כך עליהם לעלות למכוניות. אז נסגרו הדלתות, ודרך צינורות הובלה זרם הגז פנימה. הקורבנות מתו תוך 10 עד 15 רגעים. המכוניות נסעו למקום הקבורה, הגוויות הוצאו ונקברו. עד כאן אולנדורף. שטלקר, מפקד האיינזצגרופה שפעלה בארצות הבלטיקום ובצפון, דיווח כי לתימהונו לא עלה בידו להפעיל פוגרומים נרחבים למדי על ידי האוכלוסייה המקומית בליטא. גם בלטביה לא נתן לו הפוגרום יותר מ-400 הרוגים יהודים. אפשר היה לצפות, כתב שטלקר, כי הפוגרומים לא יפתרו הבעיה בשטח המזרח. לפיכך בוצעו בליטא על ידי יחידות מיוחדות, ובלטביה בעזרת משטרת העזר הלטבית, הוצאות להורג בקנה מידה גדול, בעיקר בערים ובשדה הפתוח. יחידות מיוחדות ומשטרת עזר זו, וכן כוחות אחרים מבין האוכלוסייה המקומית בארצות הכיבוש, פעלו לפי פקודת שלטונות הכיבוש, ובעיקר לפי פקודת יחידות האס-אס לכל מיניהן וסוגיהן. שטלקר דיווח על התנגדות בקובנה. בלטביה הוא הספיק לדברי הדוח מ-15 לאוקטובר 41 להרוג עד אז 30,000 יהודים. את הנשים, כך כתב, הוא מעסיק לעת עתה בעבודה. בינתיים הקים גטאות בקובנה ובריגה, בשכונות הגרועות ביותר בערים, לאחר שציווה להם לענוד את אות הקלון. בסך הכל הוא מדווח על רצח 135,000
567 איש. נגיש לכם את הדוחות של האיינזאצגרופן המצויים בידינו. המסמכים מקפיאי דם ומסמרי שיער. אדם קורא עשרות דינים וחשבונות אלה, מעיין בדברים שנאמרו כבר במשפטים קודמים באותו עניין, בדברי העדים, בדברי הניצולים הבודדים. לכאורה הכתוב מובן, ובכל זאת אתה חוזר ושואל עצמך, אז איך זה יכול להיות? וכמעט אי אפשר להאמין כי במשך חודשים רבים היו אלפי אנשים רוצחים מדי יום ביומו במו ידיהם, בדם קר, במתכוון ובהחלטת נחושה, המונים של יצורי אנוש. עד שמספרם עלה וגאה והגיע כמעט ל3/4 מיליון יהודים. קשה להסתגל למחשבה שפריצי חיות כאלה יכלו להתהלך עלי אדמות. הרצח בוצע פה כמלאכת יום. לאחר כל מרחץ דמים היו הרוצחים סועדים ליבם, מעשנים, משוחחים על דה ועל הא, ואז היו מוכנים לקבוצת הקורבנות הבאה שכבר הועמדה בתור. לעתים היו הרוצחים מכירים קורבנותיהם באופן אישי, כגון במקרה של יהודי מממל שהועמד מול לואי הרובים של שכניו מן העיר, ואז הוא ביקש את הטובה הזאת מאת מרצחו. גוסטב, she's good. גוסטב, תראה היטב. זאת ביקש כדי שימות מיד ולא יצטרך לבקש כדור שני לגמר ייסוריו. והקורבנות הגיעו בתורים ארוכים, רבנים במעילי הכתיפה שלהם, ילדי טיפוחים רכים, עוללים, זקנים וישישים. כולם הובלו לקבר פתוח, נורו ונקברו, ומעליהם הושכבו הבאים בתור. וכך אנו קוראים דוח משרדי רגיל, משובץ בתוך אינפורמציה כללית על הנעשה בשטחי הכיבוש, על הלכי רוח באוכלוסייה. בתוך זה על רצח 55,000 יהודים ברוסיה הלבנה, 54,596 באזור סימפרופול, 10,000 בדניפרופטרובסק, כ10,000 בצ'רניגוב, 45,467 במרכז החזית, 16,964 באזור מינסק ובקרבת מוסקבה, 5,000 בניקולייב, ורבים רבים בערים אחרות המצטרפים יחד לתמונת טבח כללית של מאות אלפי איש לאורך כל אזורי הכיבוש הגרמנים בברית המועצות והשטחים שסופחו אליהם. תחילה היו רוצחים אנשים בבגדיהם. אחר כך, כפי שהעיד פאול בלובל, איש יחידת איישמן, שונתה השיטה. האנשים נצטוו להשאיר בגדיהם בצד, נשארו ערומים. נאזין נא לתיאור. נשים שירדו מהמכוניות, גברים, נשים וילדים מכל הגילים, נצטוו להתפשט על ידי איש אס-אס שהחזיק שוט הצלפה לרכיבה או לכלבים. היה עליהם להניח בגדיהם במקומות המיועדים לכך, לחוד את הנעליים, לחוד את הלבוש העליון,
לחוד את הלבנים. ראיתי ערימת נעליים בה כ800 עד 1,000 זוגות, ערימות גדולות של לבנים ובגדים. האנשים התפשטו ללא צעקות או בכי. המשפחות עמדו בקבוצות, נשקו זה לזה, נפרדו האחד מחברו, חיכו לאות מאיש האס-אס שעמד ליד החפירה. אף הוא שוט בידו. לא נשמעה תלונה או בקשת רחמים. הנה חולפת משפחה שמנתה כ8 נפשות, גבר, אישה, שניהם כבני 50, ועמהם ילדיהם כבני שנה, 8 ו10, 2 בנות גדולות, כבנות 20 או 24. אישה זקנה, שערה לבן כשלג, החזיקה את התינוק בן השנה בזרועותיה, שרה לו שירים ודקדקה אותו. התינוק נהר בחדווה. הזוג הביטו זה בפני זה כשעיניהם מלאות דמעות. האב החזיק בידו של הילד בן 10 ודיבר אליו רכות. הילד נאבק בקושי עם הדמעות. האב הורה באצבעו לעבר השמיים, ליטף ראשו של הנער ונראה כמסביר לו דבר מה. ברגע זה קרא איש אס-אס משהו לחברו, האחרון מנה 20 איש, הורה להם לעבור מעבר לשוחה, ביניהם אותה המשפחה. נערה אחת תמירה בעלת שיער שחור עברה על פניי, הצביעה על עצמה ואמרה 23. האנשים שכבו לחוצים זה על זה, כך שרק ראשיהם נראו. כולם זבי דם. אחדים מהירויים עוד נעו, אחדים הניעו זרועותיהם, סובבו ראשיהם, להראות כי עודם בחיים. היו שם כ1,000 איש. היורה היה איש אס-אס שישב בפתח החפירה כשרגליו מתנופפות בתוכה. על ברכיו מכונת ירייה וסיגריה בפיו. האנשים ערומים לגמרי, ירדו בכמה מדרגות שנחפרו בקיר החמר של החפירה, הניחו ראשיהם מעל ראשי האנשים שכבר שכבו שם כפי שאיש אס-אס הורה להם. הם שכבו לפני המתים או הפצועים. אחדים ליטפו את אלה שהיו עדיין בחיים ודיברו אליהם בקול רך. אז נשמעה סדרת יריות. בחפירה נראו הגוויות המתעוותות מעל אלה ששכבו כבר ללא נוע. הדם פרץ מעורפם. בינתיים התקרבה כבר הקבוצה השנייה. הם ירדו לתעלה, הניחו עצמם ליד הקורבנות הקודמים ונורו. דברי חפץ וערך נלקחו ונשדדו תחילה ואחר כך לקבר הפתוח. בקייב חוסלו ב2 ימים בלבד 33,771 יהודים. והדוח על כך מדבר בלשון פשוטה, בהירה, על הוצאתם להורג והשמדתם. הדינים וחשבונות התקבלו בברלין, ואיישמן עקב באופן שוטף אחרי פועל הדמים במזרח, כשמספר ההרוגים הולך ועולה מרבבות למאות אלפים. על ביקוריו במינסק ולבוב ועל מה שחזה בעיניו כבר דיברתי. כבר שמענו גם מדוע פסל איישמן את שיטת הרצח הישיר. אנשי האס-אס עצמם התחילו לרטון. איישמן חשב שזה הופך אנשים לסדיסטים.
אחרים אמרו שאין זו צורה אלגנטית. אז סופקו מכוניות הגז שהוסבו בדרכי ההסוואה השונים. מסיכומי ההשמדה באזורים אלה לגבי 8 חודשים, בשנים 41-42, מתקבל הסך הכל היום שנרצחו שם בירייה למעלה מ-720,000 יהודים. אך בכך עוד לא תם ונשלם האסון. שמענו כבר על התיק החום של רוזנברג והשינויים שנעשו על ידיו של איישמן בהוראות המיניסטר לשטחים הכבושים. בעיית היהודים בשטחי המזרח, קבע איישמן, לא תיפטר אחרי המלחמה, אלא תוך המלחמה, ובאופן מיידי. הוא קבע לרוזנברג את ההנחיות בדבר הטיפול בשרידי הפליטה של פעולות האיינזאצגרופן, סגירתם בגטאות, הפרדת משאר חלקי האוכלוסייה, גזל רכושם. הוקמו גטאות בהתאם להנחיות אלה, ביניהם בריגה, במינסק, בקובנה, בווילנה, בביאליסטוק, בשבלי. הגטאות היו גם כאן רק דרך להשמדה מהירה, ובינתיים אמצעי לניצול כוח העבודה היהודי. פה לא התעסקו הרבה בשלבי הכנה, וכבר בשבועות הכיבוש הראשונים החלו ההוצאות להורג ביריות, לעתים בקבוצות, לעתים בהמונים. ועד להרג, התעללויות אכזריות וסבל היו מנת חלקם של כל שוכני הגטו. אלפים ברחו ליערות, הצטרפו לפרטיזנים, אחזו בנשק, לחמו וכתבו את הפרק המזהיר של הפרטיזן היהודי בתולדות השואה. אך לא רבים זכו לכך. רוב היהודים נכלאו בגטאות והומתו. בגטאות ריגה ומינסק, בהם נקלטו יהודים מן הרייש והוסקו זמנית עד להשמדתם, באלה טיפל איישמן במיוחד. עוד באוקטובר 41 סיפר על תוכניתו זו לדוקטור וצל ממשרד רוזנברג. משטרת דיסלדורף דיווחה לו על השילוח בדצמבר 41, ולדין וחשבון צורפה הרשימה המדויקת של 1,067 המשולחים, ממוינת לפי גיל, מין ומקצוע. אתם תראו את סימוני פקיד השילוח, שסימן לו כל קבוצה של מגורשים ב4 קווים אנכיים וקו אלכסוני אחד. לאחר מכן נשמע על מגורשים אלה מן הדין וחשבון מספר 154 של איינזאצגרופה A. הם הגיעו לריגה ומינסק והועברו לגטאות. למגורשי הרייש סופר שהם מועברים להתיישבות, כגון התיישבות חקלאית בארץ. הדין וחשבון מוסיף, אני מצטט: אפשר להרגיש בכך כי יהודים אלה יצרו להם תמונה מסולפת לגמרי לגבי עתידם. הם רואים עצמם כחלוצים שנשלחו ליישוב המזרח. בינתיים קבע כבר מפקד אס בכיר ומפקד המשטרה בריגה, גרופנפירר יקלן, הוצאה להורג ביריות שתוצא לפועל ביום 30/11/41, ותכלול כ4,000 יהודים מגטו ריגה וחלק ממגורשי הרייש. עד כאן הדין וחשבון מספר 154. כך חוסלו הגטאות שהוקמו, חלקם על ידי הרעבת האוכלוסייה, על ידי מחלות, חלקם בפעולות הריגה ישירה. בערים הקטנות היו מצווים לאנשים להתייצב עם עטי חפירה, מוציאים אותם מחוץ לעיר, מצווים להם לכרות קבריהם
יורים בעורפם ובבעיטת רגל מאחור מטילים הגוף לבור המוכן. על המוני בית ישראל ירד ייאוש מר באין תקוות הצלה, ורבים ביקשו לעצמם מוות מהיר ובלבד לא לסבול עוד את הייסורים ועינויי המכות. וכך חוזר ונשנה המעשה בכל עיר ובכל עיירה. צועדת עדת ישראל, האב והאם מקדשים את השם, מבקשים ילדיהם לומר עמהם שמע ישראל, וכך יצאה נשמתם. מחנות העבודה שהוקמו בלטביה ובאסטוניה חוסלו בהמתת שוכניהם. יהדות וילנה חוסלה בהמתה ביער פונר הסמוך לעיר ובגטו עצמו. כשהופיעה בחוצות וילנה אישה פצועה פרועת שיער יחפה בעלת מבט תוהה וסיפרה בלחש ובפחד לרופא שטיפל בה כי ברחה זה עתה מגיא ההריגה בפונר וכי שם פשוט רוצחים יהודים. עוד לא האמינו לה, חשבו עליה מטורפת, חשבו כי היא משמיעה דברים שבדמיון, והיא ישבה אחר כך מבוהלת ושותקת במתפרה בה הועסקה, חוששת לגלות ולחזור בפומבי את סודה פן ישלחנה הגסטאפו מחדש ליער פונר. גם פה חזרו מחזות האימים של הסלקציות, של כרטיסי העבודה, של הפיתוי, המרמה והרצח, הידועים מפרשת פולי. אדם היה עומד בפני ברירה אם ישיג כרטיס עבודה לאשתו או לאמו, והיה חוזר הביתה, מקלל יום נשואיו, ומגלה לאמו כי אין לו עוד כרטיס עבודה בעבורה. פירוש הדבר שהיא נידונה לכליה מיידית. האם הייתה מברכת בנה על בחירתו, מוסרת את הצנע ורענה שלה בידי כלתה, מנשקת לה ומאחלת שתזכה היא לראות בקץ הזוועות. אותם מאורעות יראו אף בקובנה. ההוצאה להורג במצודה השביעית לאחר עינויים קשים החלה עוד בסוף יוני 41. לאחר מכן באו בלהות תכופות של התעללות ורצח. נשים הוצגו ברחוב ערומות ובריוני האס-אס ערכו חיפושים בגופם. הוצא צו האוסר הריון ולידה. נערכו סלקציות עצומות כשאלפים נשלחים מיד להוצאה להורג. אף כאן נשמע על הילדים האומללים הנקראים מהוריהם ונשלחים למוות, על האימהות המשתגעות מצער ואימה. אימהות יהודיות החלו להבריח ילדים בגניבה מבעד לגדר הגטו לשם מסירתם לאיכרים שיחביאום שם. לא רבים מהילדים הצליחו להימלט. ובשעה שההורים היו בעבודה, היו מרצחי האס-אס באים, חוטפים את הילדים ומוליכים אותם להריגה. גם תור המבוגרים הגיע. תהליך חיסול גטו קובנה בוצע כמו במקומות אחרים, באכזריות וביעילות. שרידי הגטו חוסלו ב-1944 והועברו למחנה הריכוז הנורא של שטוטהוף. הרוצה לדעת מקצת סבלה של יהדות קובנה, ילך ויעיין בספר שאלות ותשובות ממעמקים על פסקי הלכה שפסקו דיינים בימים ההם, כגון מה דינם של יהודים שהמרצחים ציוו להם לקרוע ספרי תורה ולבזותם, האם מותר ללבוש בגדיהם של יהודים שנהרגו, האם ניצולי האקציה בה נרצחו למעלה מ10,000 יהודים
חייבים לברך ברכת הגומל? האם מותר לפי הדין לעשות הפלה מלאכותית להצלת חיי אישה שאם תימצא בהריונה תוצא מיד להורג? וכיוצא באלה שאלות מהווי הימים ההם. עוד ניסו יהודים עם קשי עורף להחזיק בדרכי אבותם ולחיות אף על פתחה של גיהינום כשלומי אמוני ישראל. אך עד מהרה הגיעו רוצחיהם ושמו קץ להם, לרבניהם ולדייניהם. גם פה נפגוש את אדולף אייכמן מטפל בעניינים הכוללים והגדולים ואף בפרטים למיניהם. הוא שיגר את נציגו זור לישיבה בה נקבע בשביל אזורי המזרח מיהו יהודי ועל מי חלות פקודות ההשמדה. זור לקח חלק פעיל בגיבוש ההוראות. אייכמן טיפל בענייני הנתינים הזרים באזורי המזרח, וממחלקתו יצאה הוראה לכל אזורי הכיבוש ומפקדי האיינזצגרופן לעת עתה להוציא נתינים זרים של המדינות שפורטו באותה הוראה מתחולת הפעולות הכלליות נגד היהודים, die allgemeine Judenmaßnahmen, ולהסתפק במעצרם בלבד. הוריתי עד להודעה חדשה כי האישה היהודייה קוצי תושאר במחנה הריכוז בריגה. יסלח לי בית המשפט אם אקצר בפרק זה ואניח למסמכים ולעדים שאביא למסור את תמונת הזוועות שעברו על יהודי ברית המועצות והשטחים שנספחו אליה. חוששני כי אין בפי מילים מתאימות לתיאור הכולל של מעשי האימים. ניתן למשורר השואה והפרטיזנים שמרקה קצ'רגינסקי את רשות הדיבור. שקט, שקט בני, נחרישה. כאן צומחים קברים. השונאים אותם נטעו פה מעברים. אל פונר דרכים יובילו, דרך אין לחזור. לבלי שוב הלך לו אבא, ואימו האור. שקט בני לי, מטמוני לי, אל נבכה בכאב, כי בין כה וכה בחיינו לא יבין אויב. גם הים גבולות וחוף לו. ענותנו זאת, היא בלי גבולות, היא בלי גבולות. אדוני מבקש להפסיק עכשיו? This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt is over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page-one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a
fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Denn Sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.